חוץ מזה שהפרקט הוא מגניב וזה, זה המון כסף. בבלטות יש המון כסף. על הבלטות, לא מתחת. בדיוק. היינו בחיפוש אחרי פרקטים, והיינו בדרך לראות במקום אחר. ואז ראינו פרסומת באינסטגרם נראה לי, ואמרנו, טוב, זה בדרך, אז נעצור קודם שמה. עצרנו. וסגרנו, כן? ואז התקשרתי לבטל שאני לא מגיע לפגישה הבאה. מצאנו את העץ שאנחנו רוצים, בן אדם נחמד. ממש נחמד, כאילו, אחלה שם. בהתחלה בכלל רצינו לעשות רק את הסלון ואת הפינת אוכל, ואמרנו נעשה אלומינציה בחדרים, אבל הוא היה כזה סבבה והסביר לנו כזה טוב למה זה יהיה הרבה יותר יפה כל הבית, שבאמת הלכנו על זה. אמרתי לו, אני רוצה איזה עץ כזה, וינטג', משהו נעימי כזה, קוזי בבית. הוא ישר קלט את הסגנון שלנו, שזה כיף. איך שהוא ראה אותנו, הוא אמר, טוב, אני רואה איך אתם נראים, כזה, אני מבין את הווייב, אתם רוצים בטח איזה עץ כזה טבעי, מחורץ, וזה היה בול זה. והוא הראה לנו את הצבע, לא התלבטנו אפילו. אז איך התוצאה? וואו. אתם רואים? האמת היא שכל מי שנכנס לבית, אז לא משנה איזה ראות יש פה, או איזה תאורה, כל אומר, וואו, מה זה הדבר הזה, וחולץ נעליים. נכון. אנחנו לפעמים רואים טלוויזיה, שמים ככה, שמים זכרית מתחת לראש, ושוכבים ככה על העץ. וגם מאוד יתרון למי שכמוני לא אוהבת לשטוף, לנקות וזה, אין, זה פגז, אני שונאת לשטוף ולנקות. זה גם עושה את הבית חם ונעים. עץ אמיתי. אמיתי. לא לומינציה, לא כאילו, לא ליד. במקום ללכת להתקרקע ככה בחוץ, אפשר להתקרקע בבית, ממש, לקבל אנרגיה של עץ.